יש תורה נשית? ברור. ברור, ברור. יש, יש הבדל מהותי בגישה בין זכרים לנקבות, שזכרים זוכרים יותר לעבר, ונקבות הן נוקבות את היעד. כאילו, ויש לזה הרבה משמעויות בגישה. יש הרבה דוגמאות. דוגמה הפשוטה ביותר, זה כמובן בנות צלופחד, שהם, שהגברים מסתכלים על מצרים וזוכרים מה שהם אכלו שם, ונשים רוצות את ארץ ישראל. או שבתוך מצרים, מרים כבר עושה את התופים, וכל הנשים. הן רואות קדימה. ממוקדות מטרה. כן, רואות את הנולד לצורך העניין. כן. הילד, את הנולד. הן חייבות לראות את הנולד, אחרת הן לא יכולות לעבור את ההיריון. הן לוקחות כוח מלראות את הנולד. וגברים, החיבור הזה יוצר מרקם שלם, של עבר ועתיד. ברור שיש, זה שונה, זה לא אותו דבר. זה אותו תורה. עם כיוון חשיבה שונה.